אנחנו רוצים להדגים כאן איך בדיוק מנענעים לולב עם ארבעת המינים. הרבה אנשים שואלים איך עושים את הנענועים של ארבעת המינים. אנחנו נדגים כאן. למעשה, אנחנו מנענעים לכל ארבע רוחות השמיים ולמעלה ולמטה. ארבע רוחות השמיים, אנחנו מתחילים בצד דרום, צפון, מזרח, מעלה, מטה ומערב. איך אני יודע את הכיוונים? הרבה אנשים שואלים, איפה זה דרום? איפה זה צפון? איך אני יודע את הכיוונים? יש לנו כלל. מזרח, כולנו יודעים איפה זה, איפה שהשמש זורחת, זה המזרח. מימין למזרח יש לנו צד דרום. אז הנה, אצלנו צד דרום זה לכאן. אני מתחיל קודם כל ואומר, כמובן עכשיו עוד בסוכות, אז אני לא יכול לברך, אני רק נותן כלל. יש לנו אתרוג ולולב. צריך לדעת שכאשר אני מברך, אני לא יכול לקחת את האתרוג בצורה הזאת ואת הלולב, כי אז יצאתי ידי חובה עוד לפני הברכה. האתרוג, אני מניח אותו על השולחן, או שתופס אותו בצורה שהוא לא כדרך גידולו, אחד משני הדברים, ואז אני יכול לברך. לאחר הברכה אני הופך את האתרוג, מחבר אותו אל הלולב. הלולב, השדרה של הלולב נמצאת מול פניי. השדרה של הלולב זה הצד הירוק, נמצאת מול פניי, ואני פונה לצד דרום, שהוא ימין למזרח. אני עושה שלוש פעמים. אחד, שתיים, שלוש. כאשר אני מוליך ומביא אל החזה. ואחר מכן אני פונה לצד צפון. צפון עוד פעם. אחד, שתיים, שלוש, מוליך ומביא אל החזה. וחוזר למזרח. אחד, שתיים, שלוש. מעלה. אחד, שתיים, שלוש. מטה, אחד, שתיים, שלוש. צריך לדעת שמטה זה לא ככה, לא לקחת את הלולב כלפי מטה, אלא הלולב נשאר כדרך גידולו, אני רק עושה בצורה כזאת, מטה. ואז פונה לצד מערב, אחד, שתיים, שלוש, מוליך ומביא. זה מצוות נענועים. האשכנזים נוהגים בצורה אחרת, לעשות בצורה כזאת כאשר פניו אל המזרח כל הזמן, ואז הוא מפנה את הידיים שלו לצד דרום, ואחרי זה לצד צפון, ואחרי זה לצד מזרח, מעלה, מטה ומערב בצורה כזאת. גם האשכנזים נהגו לעשות קסקוס. קסקוס זה פשוט לעשות ככה ולקסקס ולהחזיר. קסקוס אל להחזיר, וכך אותו דבר גם פה, קסקוס אל להחזיר, מזרח ומעלה, מטה ואחורה. והשם יזכנו ויקבל תפילותינו ברצון.